הלו. שלום. שלום, עם מי אני מדברת? עם גליה, עם מלון גליה. שלום גליה. שמי רונית, אני מדברת מחברת... רציתי לשאול אותך מספר שאלות בנושא מקום העבודה. אוקיי. את עצמאית או שכירה? אני פקידת קבלה במלון. ומאחת עד עשר, עד כמה את מרוצה ממקום העבודה שלך? שמונה. מאחת עד עשר, עד כמה את מרוצה מהיחס שנותנים לך הבוסים שלך? תשע. האם קרה בעבר שהבוס שלך צעק עלייך? לא. האם קרה בעבר שהבוס שלך הרים עלייך יד? לא. באמת, אף פעם, באף אחת מהעבודות שלך? לא. תני לי לשאול אותך רגע משהו באופן אישי. כן. אם לפעמים הבוס שלי עובר מאחוריי... סליחה, שאלה הבאה, כמה עבודות הם מחזיקים אותי קשורה לכיסא? החלפת בעשר השנים האחרונות? שלוש, ארבע, אני רק בת 22, זה עבודות מזדמנות, תוך כדי לימודים. הבנתי. תגידי, מאחת עד עשר, אנחנו סגורות במחסן באזור התעשייה בראשון, עד כמה את חושבת שמגיעה לך על אב המזכורת? מאחת עד עשר, שמונה. עכשיו תאמרי לי, כמה שעות את עובדת ביום? אני מדברת שם. זה סקר רגיל, אני לא יודעת. שמעתי אותך, הלו. כן. עם מי אני מדבר? עם מלון. כמה את יודעת? מה היא סיפרה לך? מה היא סיפרה לך? על מה? על המקום עבודה, מה היא סיפרה לך? בואי, כמו מבוגרים נגמור את זה. אוקיי. מה היא סיפרה לך?